אני אומר להם, אין לכם פה מה לעשות. תעזבו פה עכשיו את ניו יורק, תעלו עכשיו לארץ ישראל. זהו, זהו. ואני רואה את המורים מחבירים, את המנהל מחביר, את כולם מחבירים. תפסיקו, מה יש לכם פה לעשות? אין לכם פה, בואו תבנו את עם ישראל, בואו תבנו את ארץ ישראל, בואו תהיו שותפים למהפכה הגדולה שהקדוש ברוך הוא עושה בדורנו. קמו, שרו וזה, וכולם נבהלו. מה עשיתי? מאוד פשוט. שאלתי אחר כך את הצוות החינוכי שם, תגידו לי שאלה אחת. הילדים האלה, הם קודם כל אמריקאים, או קודם כל יהודים? ישאלו אותם בשמיים אחרי 120. בא אדם בשמיים, אם תוציא את תעודת זהות. איזה תעודת זהות הוא יוציא? של אמריקה או של ישראל? איזה דרכון הוא יוציא? מי אתה? מה הוא יגיד? אני אזרח. United States. אני אזרח של אמריקה. אני גאה להיות אזרח של הדמוקרטיה הגדולה בעולם. שם הוא נמצא. אז אם הוא אזרח של אמריקה, אז זה א', אחר כך הוא גם כן בין העדה היהודית כמו שיש אמריקאים, אמריקאים, יפנים, סינים, ערבים, מוסלמים, יהודים. אמריקאי יהודי. לא יהודי אמריקאי. אמריקאי יהודי. אומר להם, זה הבעיה העיקרית שלנו. כשאדם מגיע לשמיים אחרי 120 שלא מתאום, מה השם שלך? והוא אומר, אמריקאי יהודי. וחביבי, לך לאגף אמריקה. אם הוא אומר יהודי אמריקאי, אומר רש"י, הוא לא בוכה על חורבן הבית, אלישע בן אבויה. זה לא, הוא לא שם. הוא שייך לתרבות העולם הגדול. ברוך השם, יוון, מתקנת את העולם, תרבות הלניסטית, דוחקת את כל הפרימיטיביות של העמים הברברים. עולם נתקן. הוא שייך תרבותית, נכון, הוא גאון עולמים, אבל תרבותית הוא שייך לתרבות יוון. כן, אומרת הגמרא, אמרו עליו, על אחר, בשעה שהיה עומד בבית המדרש, הרבה ספרי מינים נושרים מחיקו. כן? זאת אומרת, הרבה, הוא היה כאילו מצוי בתרבות שלהם. זה לא שאדם, יש לו איזה שלי. שאלה איפה אתה חי? מה בוער לך? על מה אתה בוכה בלילה? על בית המקדש אתה בוכה בלילה? או לא? כמה חשוב לך, איפה הלב, הלב, הלב איפה נמצא. אם הלב נמצא באח הגדול, או הלב נמצא בספורט, איפה הלב נמצא? מה אתה שר? מה אתה, איזה ניגון יוצא לך בפה כשאתה קם בבוקר? זאת השאלה. ברגע שהניגון שמתנגן לאדם ובן אדם, זה בפה לזמר יווני, באותה שעה, גם אם הוא גאון עולמים, הוא נופל. ברגע שההוויה שלו, הרוחנית, היא שם, אז התורה, היא יכולה להגיע בסוף למציאות שלכם, שהשם ירחם. אז יכול להיות שהוא יודע התורה. ולכן הגמרא דנה בשאלה, האם מותר היה לרבי מאיר ללמוד ממנו. רבי מאיר פסק, יש סיפור בגמרא, אתם מכירים את הסיפור בגמרא. הגמרא מספרת, אשכחי רבי ברשילה לאליהו, אמר לה, מה כעביד הקדוש ברוך הוא? מה עושה הקדוש ברוך הוא? שואל רבי ברשילה את אליהו הנביא. אמר לו, כאמר שמטת מפום דקולו רבנן,
ופומד רבי מאיר לא כאמר. אומר דברי תורה, כל אחד שאומר דברי תורה, אתה אומר דברי תורה, הקדוש ברוך הוא אומר, הבן שלי הזה אמר ככה, הבן שלי הזה אמר ככה, זה אמר חידוש כזה, זה אמר חידוש כזה, זה למד תוספות ככה, זה למד רשי, זה למד רשב"א, זה למד ריטב"א, זה... כל אחד מה... משם רבי מאיר לא אמר, אמר לעמי, למה הוא לא אומר משמוע דרב מאיר? אמר, משמוע דגמר, שמעתי את זה, מפי מודע אחר, הוא למד תורה מלישה בן אבויה. אמר לו, עמי, מה השם רבי מאיר? רבי מאיר, רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. ככה אומר רבא בר שילא, לאליהו הנביא. אומר לו אליהו, וואו, בדיוק הרגע, אשתק אמר, מאיר בני אומר, בזמן שאדם מצטער, שכינה מאמרת, כאן עם ראשי כאלה עם עזרוי. אמר לו, ברגע זה, הקדוש ברוך הוא כן שם, כאן אמר, ראיתי שהבן ישחי, כותב רבי יוסף חיים, למה באותו רגע השם אמר? כי באותו רגע שרבא בר שילא, פסק, שרבי נהג כדין, כשפוסקים למטה, פוסקים גם למעלה. כך מסביר רבי יוסף חיים. אגב, ההלכה לא ככה. ההלכה לא כזאת. ההלכה היא שלא לומדים תורה מאדם מקולקל. לא לומדים תורה מקולקל. אם דומה הרב למלאך נצבקות, ילמדו תורה מפיו. ואם לאו, לא לומדים תורה מפיו. גם אם הוא גאון עולמי. למה? כי הבעיה היא לא בתורה שלו. הבעיה שלו בזמר יווני. הבעיה שהוא לא בוחל בים את המקדש. ממילא ספרי המינים נושרים מחיקיו. בסוף הוא מסוגל גם להרוג ילדים. בסוף הוא מסוגל לכפור ולהיות גאון עולמים. זה הבעיה בתרבות יוונית. יש סיפור שכתוב בספר חשמונאים, איך התחיל כל הסיפור של יוון. יוון זה סוג של מלחמת תרבות. המלחמות הפיזיות זה הדבר השולי. באמת לא היה להם שום עניין להשמיד, להרוג או לאבד. העניין שלהם היה להפוך את התרבות של עם ישראל. כתוב בגמרא שמאה 80 שנה שלטה יוון על ישראל. בהתחלה, הם לא התערבו. אלכסנדר המוקדון לא התערב. אחר כך, הם אמרו, יהיה בית מקדש, יעבדו בית המקדש, שלא נתמדרם לכם, תעשו מה שאתם רוצים, הכל בסדר. רק ליד בית מקדש נעשה אצטדיון, ויש שם האבקות, ויש שם מוזיקה, ויש שם זה, ויש שם פה, ויש שם כל מיני דברים שמושכים את הלב. והכהנים היו עובדים בבית המקדש, עובדים בבית המקדש, ואחר כך הולכים קצת להסתובב לראות משחק כדורסל. ולשמוע איזה קונצרט. ולראות איזה קרקסאות ותיאטראות. ולא חרבה ירושלים, אלא שישחקו בה בכדור, בשבת. כולם שומעים, איזה איסור יש משחק כדור שבת? מה הבעיה משחק כדור שבת? איזה איסור יש בזה? יש מחלוקת בין ה... שולחן ערוך ורמה, איזה איסור יש בזה? והבעיה היא, כמובן הבעיה הגדולה זה, התרבות שסביב הסיפור הזה. אז הכהנים בהתחלה היו עובדים במקדש, והולכים גם לטפול במקווה, ושומרים לוחות תשומה וטהרה, והכל טוב ויפה. וגם הולכים לראות זמר יווני. וגם קצת להיסחף אחרי התרבות, ופתאום כבר לא אכפת להם כל כך בית מקדש. מביא שם הספר מכבים, שהיו זונחים את עבודת המקדש ונוהים אחרי התרבות שהייתה בירושלים. אחר כך באו הגזרות, ולשמור שבת, ופתאום מסתבר שמתחת התרבות הנוצצת הזאת יש רשעה גדולה. מה הייתה הרשעה? יש הרבה תיאורים איך שהם, ברגע שהם גזרו לעשות ברית מילה, ואנשים, אני אקרא, אבל למה לא לוחדו? כי זה הומני, מה אתה פוצע את הילד? רחמנות על הילד. מי הרשה לך לפצוע את הילד? איזה אכזריות זאת? נו. ואנשים, היו אמאות שהיו מעלות את הילדים שלהם, היו זורקים אותם מהחומה יחד עם הילדים.
זה הייתה, זה האומניות ההלניסטית. אחר כך הגזירה של כל קלה שניסית, נבעלת להגמון תחילה, שזה תועבה שאין כדוגמתה. תועבה שאין כדוגמתה. תועבה, פתאום מסתבר שמתחת לאלילים הנוצצים שלהם, מתחת לתרבות, לזמר היווני ההומני והנחמד והיפה, פתאום מסתתרת רשעה, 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 רשעה. ריקבון פנימי מוסרי שאין כדוגמתו. באמת, יש קטעים בספרים שכותבים מה העניין של יפת. אז אם מי שמסתכל בפסוק, בתיאור של שם חם ויפת, אז כתוב, ויחל נוח איש האדמה בית הכרם, כולם מכירים, וישת מן היין וישקר, עדיין זה לא עשה שום מסור לשתות יין, אבל ויתגל בתוכו הלא, וירא חם אבי כנען את ערוות אביו, ויגד שני אחיו בחוץ. כן? מה עשה? רש"י אומר, יש שם שני פירושים, הוא בכל מקרה עשה דבר שלא יעשה. עכשיו שימו לב למילים, ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחרונית, ויחסו את ערוות אביהם, ופניהם אחרונית, וערוות אביהם לא ראו. אז כל אחד שם לב, שכל הפסוק הזה נאמר בלשון רבים חוץ ממילה אחת. אני חוזר לפסוק, ויקח שם ויפת, מה צריך להיות? ויקחו. ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, ויחסו את ערוות אביהם, ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. אז אם הכל בלשון רבים, למה כתוב ויקח? למה לא כתוב ויקחו? מה? בעצתו של שם. בעצתו של שם, זאת אומרת, שם לוקח את את השמלה, ואז יפת מצטרף אליו. הוא אומר, וואלה, אתה צודק, זה לא יפה מה שחם עשה, נכון? ובטח שכנען עשה עוד יותר חמור, נכון? לא יפה, נכון? ואז, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחרונית, וחסו את ארבעת אביהם פניהם. זאת אומרת, יפת מעצמו, הקלקול המוסרי לא מפריע לו. יש שאומרים סרסו, יש שאומרים רבאו. זה מה שחם עושה. זה לא מפריע לו, מה שכנען עושה. לא מפריע לו. אבל כשהוא רואה שיש פה איזה משהו, הוא אומר, וואו, זה לא יפה. להצטרף ל... אז הוא מצטרף לשם. כן? לכן מה אומר נוח? ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו, כי הוא הקלקול, יפת אלוהים ליפת, אבל הישכון זה בועל השם. והיא כנען עבד למו. אגב, הכללה לכנענים הייתה כי עד הדורות האחרונים, כנענים זה בדרך כלל כל אפריקה, כן? עד הדורות האחרונים הם היו תמיד עבדים. תמיד הם היו עבדים. למה? בגלל הקלקול שלהם בעריות, שזה אגב עד היום. יש תיאורים על קלקול העריות שיש היום באפריקה, שהוא כאב לב גדול. כאב לב גדול. סיפור לי פעם כמה קייסים שהיו אצלי מאתיופיה, אמרו לי, דע לך, עד היום יש עבדות באפריקה. אמרתי, אנחנו גדלנו על כך שכבר פסקה עבדות מן העולם. זאת אומרת, עקרונית פסקה עבדות מן העולם, אבל יש באפריקה כמה וכמה מקומות שעדיין יש שם עבדות. ברוך השם, בדורות האחרונים הלכה והצטמצמה, אבל עדיין קיימת. בכל מקרה, הכללה הזאת של נוח, ממנה אתה רואה שעיקר הברכה היא לשם, כי הוא השתדל במצווה, ככה רש"י אומר. זאת אומרת, במילים אחרות, המוסריות לא מפריע ליפת. יותר מפריע לו הנימוס. כי אם המוסריות הייתה מפריעה לו, הוא היה הראשון שעושה את זה. אבל כשהמוסריות
לא נעים לו ששם עושה והוא לא עושה, אז הוא נגרר אחרי, לא נעים שדבר כזה קורה. אז לפעמים זה גורם ליפת, ליוון, לפעמים להיגרר אחרי הרשעה, לפעמים אחרי הקדושה. כשאלכסנדר מוקדון רואה את שמעון הצדיק, אז הוא יורד ומשתחווה לו. לא כמו מרדכי והמן, שמרדכי לא קורא ומשתחווה, אבל גם המן לא קורא ומשתחווה. קצת כן. שהוא צריך להוליך אותו על הסוס. כאילו, כופים אותו להשתחוות למרדכי. פה, מעצמו הוא קורא ומשתחווה. הוא כמו פה, כמו שפה יפת הולך אחרי השם, ככה אלכסנדר מוקדון הולך אחרי שמעון הצדיק. במידת מה, כן? אבל לפעמים הוא הולך אחרי הרשעה. אנחנו ראינו את אירופה, יודעת ללכת לפעמים לטוב, לפעמים יודעת ללכת לרע. זאת אומרת, יש לה אפשרות, היא ככה, היא יכולה לעשות דברים טובים וראינו, יכולה ללכת אחרי היטלר וגם ראינו. ראינו גם את זה וראינו גם את זה. ובכל מקרה לנו, ודאי אסור ללכת אחריהם. אסור שיווצר מצב שבו אדם הולך אחרי זמר יווני. אדם קורא את התרבות שלהם, את הספרים שלהם, את הפילוסופיה שלהם, הפילוסופיה הארורה. עוד בגמרא כתוב, שאל נימוס הגרדי את רבי מאיר. כל אמר דנחית ליורה הסליק, כל צמר ששמים אותו בתוך היורה של הצבע, כל צמר שניתן ליורה של סממנים לצבוע, עולה לו צבעו או אינו עולה לו צבעו, כלומר, כל הלומדים לפני חכמים, עולה להם תורתם להגיד עליהם הנחית או לא, אמר לו, כל מן דאבי נקי אגב אימא סליק. כל זה לא אבי נקי אגב אימא לא סליק. כל מי שהיה נקי, הצבע נדבק בו. כל מי שלא נקי, הצבע לא נדבק בו. פירוש. כל שיראת חטאו קודמת חוכמתו עולה לו, ומי שלא, לא. ככה שהיא אומר. במילים אחרות, התורה של אלישע בן אבויה הייתה בלי יראה, בלי לב, בלי חיות. לכן זה כמו שקרה. נחזור למה שהתחלנו בו. עיקר מצוות חנוכה זה הלל והודעה. הלל והודעה על ידי נר, הלל והודעה על ידי על הניסים, הלל והודעה על ידי הלל. וספרו מעשיו ברינה, יש מצווה לשיר להשם בכל כוח, בכל עוז, כדי להראות את השייכות. אם זמר יווני מראה את השייכות של הבן אדם לתרבות יוון, זמר יהודי מראה את השייכות שלך לתרבות השם. כותב רבי אלעזר הזכירי, מה המעלה של השירה? שבאמצעותה אתה דבק בהשם יתברך. אדם שהוא שר, בין אם זה בחנוכה או בכל הזדמנות אחרת, באמצעותה יש לו דבקות לקדוש ברוך הוא. אם הוא שר זמר יווני, אז הוא שוכח לבית המקדש, הוא דבק בתרבות יוון, ואם הוא שר שירי הלל להשם, אז הוא, כל השירים של הלל, הם כולם מוליכים אותנו אל חצרות בית השם ותוככי ירושלים. מוליכים אותנו נפשית למקום הזה. ואני אומר לכם, מורי ורבותיי, לצערי ראיתי את המציאות ההפוכה. ראיתי אנשים שלומדים תורה, והמציאות שלהם היא זמר יווני. ולצערנו גם אנחנו יודעים מה קורה מהמציאות הזאת. זו מציאות שבסופו של דבר מובילה הרבה אנשים לכלל יציאה מיהדות, נישואי תערובת וכדומה. ממה? ממה שלא שהם לא בוכים לבית המקדש. נסיים בסיפור. אז יהודי אחד, שאבא עליו השלום, הביא אותו לשבע ברכות שלי לשיר. ולא הכרתי אותו.
שם, ושמח, וכאילו, לא מכיר אותו, הוא לא מכיר אותי. ראיתי שהוא ככה יוצא מכל מכליו לשמח אותנו בתוך חתן וכלה. עברו שנה, שנתיים, נדלי בן, היה ליל ברית יצחק, בליל יום העצמאות. טוב, עשינו ברית יצחק הזה מהבית, אבא עליו שלו מגיע, וגם הוא בא. הוא התחיל לשיר שיר, שבטח חלקכם מכירים אותו, ארץ הקדושה, כן? שכולם מדבר על מעלת ארץ ישראל, ומעלת ירושלים, ומעלת המקדש, ומעלת הזה, ואני חושב שבחיים שלי לא שמעתי מישהו ששר, בכזה צימאון לבניין בית המקדש, כמו ששמעתי ממנו, אמרתי לו, למה שמעתי? שאלתי אחר כך את אבא על אבא שלו, הוא אומר לי, מה, אתה לא מכיר את הבן אדם? הוא כל ערב הולך לכותל המערבי, וקורא תיקון חצות. הוא אומר, הבן אדם קורא את זה בדמעות ובכי, הוא אומר, אין מי שיושב שם ולא בוכה. אומר, פעם אחת הוא מספר הרב, הייתי שם, וראיתי מישהו לא בוכה. הוא כולם, הוא אומר תיקון חצות, כולם בוכים, איזה אדם, אחד יושב ככה, הוא לא מעניין, נחמד, כן, אולי אפילו הוציא פלאפון וצילם. והוא ניגש אליו, אמרו לו, איך אתה יכול לא לבכות? איך אתה מסוגל? מה, אין לך לב? יש לך לב של אבן? איך אתה יכול תיקון חצות לא לבכות? הרב היה מספר את הסיפור הזה. יהודי פשוט, עובד בדואר. איך אתה יכול לא לבכות? זה הבן אדם. וההפך, זה המציאות שמספרת איך עם ישראל חלילה התדרדר תוך תרבות יוון. אז ההתדרדרות הייתה דרך זמר יווני, והתיקון של החשמונאים הייתה דרך הלל והודעה. יהיה רצון שגם אנחנו נזכה דרך הלל והודעה להגיע אל בית השם ותוכחי ירושלים. ואחד הצופים בבית שואל על תלמיד חכם שרואים אותו, מי שלא מכיר אותו מבפנים, רואה תלמיד חכם, יודע שהוא יודע תורה, איך הוא יודע אם הוא צדיק אמיתי, שעושה תשובה בלילה וכו', או שהוא רק יודע תורה ולא, כמו שהרב אמר, תורה יבקשו מפיו, מלאך השם צבאות. השאלה היא, איך אנחנו יודעים אם אדם הוא... אלישה בן אבויה, או שהוא לא אלישה בן אבויה, או שהוא רבי עקיבא. לפני שנסע לחמור בשבת. לפני שהוא הלך על הסוס שלו בשבת. השאלה היא אם אתה רואה כמה אכפת לו בית מקדש. ואיפה, ובאמת, איפה הראש שלו, איפה הלב שלו נמצא? למה הוא שייך? הוא... ודאי אומרים, היו רבנים שהיו נקראים פרופסורים. אז היו אומרים, איך תדע אם הוא טוב או לא טוב? אם הוא רב פרופסור או פרופסור רב? מה אצלו קודם? איך הוא מציג את עצמו? אני, הוא הרב? הוא גם פרופסור. או שהוא פרופסור והוא גם הרב. הייתה פעם אמירה, וגם פה אותו דבר. השאלה איפה הוא נמצא. אם הוא שרוי בקדושה, ויש לו גם קצת ידע החוצה לבריאות. אם הוא שרוי שם, יש לו גם קצת ידע בתורה, שם ירחם. יהי רצון שנזכה באמת להיות בכל לבבנו, בכל נפשנו, בכל מאודנו, דבקים בהשם יתברך. וכן יהי רצון ונאמר אמן.